הבית אחרי בית, פיצוץ מעלה, פיצוץ מעלה, ואנשים בורחים, את מבינה? מאוד יכול להיות שבבית יש אנשים, לא? אני אומר שלא, דת נשים, נשים וטף, נשים פסועות וגברים, בטח. היו לנו 28 מטענים של חומרי נפץ, מתקרבים לביניים, מלכים את חומר הנפץ, מפעילים אותו, מפוצצים את הבניין, הכל יושב, בשביל להפעיל נכבשה לרייסים. לומר לך שאנחנו לא ירינו, ירינו. איך הם נהרגו בעצם? מה זאת אומרת נהרגו? יושבים בחדר, משפחה, אתה זורק פנים הרימון, אז מה הפלא שהרימון קורע אותם? זה היה דבר נורא. מה אפשר היה לעשות? נוסעים אחורה, מאחורי גדר. רוצה לשמוע את האמת? עד היום, האב שלי בשמיים, כשהייתי חבר מחתרת, הם ברחו מחיפה, ברחו מיפו, ברחו מכל... הכל בגלל דיר יסין. דיר יסין עלינו, הפחד של דיר יסין. לו היו אז, עוד תושב, מה דיר יסיני, בארץ ישראל, לא היה נשאר אף אב אבי אחד בארץ. ממה את חושבת כל הפליטים האלה במדינות? בלבנון, בירדן, בסוריה. אני פיקפתי על דיר יסין.